שלום לכם, שומר סף מספר 129 כבר, והפרק הזה מוגש לכם בחסות יוסף חיים, קבלן בנייה ושיפוצים. אפשר לראות את העבודות שלו המדהימות, מסתכלתי בעצמי, באתר Perfect Home COIL, ואל תיבעלו, זה לא רק דירות יוקרה כאלה הוא עושה, הוא גם עושה דירות קטנות, Perfect Home COIL, אפשר גם ליצור איתו קשר בטלפון ישיר 054-69-422-224, 054-69-422-224, וחוץ מזה, הוא גם מאזין קבוע של הפודקאסט הזה, כמו ש... אולי כבר ניחשתם, שמעתם אותי מדבר עליו, אז יהיה לכם גם מה לשוחח איתו אם תרצו, וזו המטרה שלנו כאן בין השאר, קהילה של אנשים חושבים על הנושאים האלה. וכן, צופי הפודקאסט הזה ומאזיניו יכולים לקבל 50% הנחה על כרטיסים באתר כנס השמרנות הבא עלינו לטובה בבנייני האומה בירושלים, ב-26 למאי 2022, זה חודש בדיוק מהיום שבו אנחנו מקליטים את הפודקאסט הזה, וקוד קופון להנחה הזאת זה שומר סף, כמו ששומעים, SHOMERSAF. ואם גם אתם רוצים שפודקאסטים של הימין יתחילו להיות עצמאיים, אז אתם מוזמנים לפרסם אצלנו, שומר סף 2022@gmail.com, כל פנייה תתקבל בברכה. ואחרי ההקדמה הזו, אני שמח לומר שלום לדוקטור רן ברץ. שלום, שלום גדי, הרבה זמן. הרבה זמן, long time no see, ואתה באמריקה, וזה לא שקופית, זה הספרייה שלך. הספרייה של מי שאני גר אצלו. אוקיי. יפה, אתה בחור ישר. הספרייה נאה, בהחלט נאה, הוא, מי שאני גר אצלו, הוא עורך דין עם ככה השכלה רחבה, אז יש כאן הרבה ספרים נחמדים, גם על ארצות הברית, הפוליטיקה של ארצות הברית, יחסים בינלאומיים, יש פה דברים נחמדים. לא משעמם לך, אתה אומר. גם לנו לא משעמם, למרות שאתה חסר לנו פה, אנחנו קוראים את הערותיך על המצב בטוויטר, ואני מתרשם שאתה לא מאוד מרוצה מכל מה שקורה, אני לא יודע, בין השורות הייתה לי איזו הרגשה כזאת, ובוא נתחיל במה שקרה רק עכשיו, דרמה, לא רק מבחינת התוכן שלה, אלא גם מבחינת הדימויים והסמלים, כפי שהיא השתקפה בספירה הציבורית, הפיכתו של עמיחי שיקלי לחק מורד. תשמע, ראיתי שהיום בנט פרסם פוסט של אחדות, ואל תשרפו את המדינה, אם בכלל הוא לקח מלפיד את המוטיב הזה של לא לסוף את המדינה, אולי נדבר על זה אחר כך. המדיניות חוץ שלנו הרי היום זה ציוצים של יאיר לפיד, זאת מדיניות החוץ של מדינת ישראל, שווה גם לדבר על זה. זה לא, אני חולק עליך, זה ציוצים של בלינקן, מתורגמים לעברית במשרדו של יאיר לפיד. זה גם נכון. אז אני רואה את בנט, יום לפני זה יצר כיתוב מטורף, הרי האנשים האלה, האג'נדה שלהם היא אג'נדה של כיתוב, פילוג, הסתה ושנאה, ויום אחרי זה הם כותבים, בואו נהיה מאוחדים, בואו נהיה מפויסים, זה מזכיר לי, זה סיפור שתמיד אני נזכר בו, על אהרון ברק, זה משנות ה-70, הרי יצא אהרון ברק בסדרה של כתבי אישום נגד הנפילים של מפאי, אז ידלין וגם רבין אחרי זה, והיה גם אברהם עופר, שהתאבד, כן. אז אברהם עופר, שבדיעבד, ממה שאני מכיר, כי נכנסתי לזה קצת, זה עוד חוקר משטרה שרצה לנקום בו, כי הוא הגן על ידלין, עופר האמין לידלין, ידלין באמת היה מושחת, אבל הוא היה חבר של עופר, ועופר האמין לו שהוא חף מפשע, אז הוא הגן עליו והשים את המשטרה, ואז החוקר משטרה שנעלב מעופר, התחיל לתפור לו תיק. אוקיי, ובסוף לא היה כלום, זאת אומרת, זה היה, כל פעם התיק עמד להיסגר, ואז החוקר משטרה הזה הצליח להמציא עוד איזה עד, ולהשאיר את התיק הזה בחיים, ועופר השתגע, זאת אומרת, השם שלו נגרר בכל העיתונים, והוא חשש גם לחשיפה של פרטים מהחיים האישיים שלו, כי היו לו עניינים שם, לא פלילים, אבל אישיים, ואז בסוף, רבין היה לגמרי בצד של עופר, וכל הזמן הם שאלו את ברק, למה אתה לא סוגר? רבין ביקש מברק רשות להגיד לפחות שהוא מאמין לעופר, ואפילו, וברק אמר לו, אם אתה תגיד את זה, אז אני אפרסם נגדך הודעה בתור היועץ המשפטי וראש התביעה. ואז עופר התאבד. ואחרי שהוא התאבד, ברק אמר,
חפותו תעמוד לו לעולמי עד, משהו כזה, זאת אומרת, חזקת החפות תעמוד לו, האיש החזיק אותו נגד, גרר את השם שלו בבוץ, מול מדינה שלמה, בתיק שלא היה בו שום דבר, ואחרי זה החפות תעמוד לו, פשוט אותו סוג של ציניות, אתה יודע, זה ציניות ממאירה ממש, אתה, יום לפני זה אתה לוקח את אחד מהאנשים האחרונים שעומדים על העקרונות, אתה יודע בעצמך שהימין אוהב אותו, והימין מעריך אותו, בגלל שהוא מה שרצו שאתה תהיה, אתה בנט, כולם רצו שאתה בנט ידע לעמוד על העקרונות והערכים שלך, כמו ששיקלי אומר, ואז הוא מעיף אותו, והוא מנסה לפגוע בכל כוחו בעתיד הפוליטי שלו, הרי זאת המשמעות של ההדחה הזאת מימינה, שלא יוכלו לשריין אותו בשום רשימה, ואז, אבל בואו לא נשרוף את הסמים, בואו נהיה מאוחדים, אנחנו ריפוי, אנחנו ריחוי, איזו צביעות, באמת, זה כל כך דוחה. אבל תשמע, בנט, הוא יודע שהוא מרמה. כלומר, בנט, זה, אני לא יודע אם ראית את הציוץ של ארז תדמור עכשיו, שהוא אמר, הוא ישווה את זה, אני מאלתר פה, אני לא זוכר בדיוק את הניסוח, אני רק אומר, זה לא הפרה של הבטחת בחירות, זה כמו שמפלגה טבעונית תיבחר לכנסת על מצע טבעוני, ואז תמנה את אנשי זוגלובק למשרד החקלאות. זה מה שזה. זה כאילו בגידה מוחלטת בכל מה שעשיתם. אז בנט יודע. בנט זה נפתלי מיידוף של הפוליטיקה. זה לגמרי ציני. אבל המון אנשים לוקחים, הספין הזה הוא כל כך שקוף, ואנשים, אתה יודע, אני קורא מה עובר בראש של יואל בן נון. יואל, הוא חושב שזה איחוי וריפוי? הוא באמת חושב את זה? אני לא... באמת מזמן למדתי לא לנסות להיכנס לראש של החבר'ה התארנים האלה, כי אתה מהר מאוד משתכנע שהם באמת שכנעו את עצמם. אבל אם הם תארנים, זה מה שהם עשו. ברגע שאתה מסווג אותם בתור תארנים, אתה אומר, כן, הם חושבים, הם שכנעו אותם, ויש ביניהם כאלה, אתה יודע, תמימים, אני יודע, אני לא בטוח, תראה, יואל בן נון, זה היה בשבילי אכזבה מאוד קשה, אבל זה גרם לי לפרש לאחור את מה שפעם נראה לי אומץ, החבירה שלו לרבין, אז זה שבכנס חשבון הנפש הוא עלה ואמר, או לא עשה, אבל אמר, אולטימטום, אם לא התפטרו, כל אלה שאמרו רודף, לא עשבים, לא שוטים, לא מהצדדים, סמכויות תורניות, הוא אמר, התפטרו עד סוף השביבה, זה אולטימטום, אם לא התפטרו, אני אלחם איתם מול כל עם ישראל, הוא אמר, הוא לא עשה את זה. אבל בכל זאת, היו לו אמירות שחשבתי שהן חשובות. אתה מסתכל אחורה, אתה אומר, אולי זה הרבה יותר פשוט ההסבר. אלה האנשים שהחבירה לציבור המסורתי המזרחי אף פעם לא הייתה להם נוחה. הם, הרי, מה קרה כאן סוציולוגית? הם באו מהברית ההיסטורית, הם היו מלב הממסד, ואז פתאום זרקו אותם להיות עם הברברים. ובעצם כל מפעל ההתנחלות שלהם עמד על זה שהברברים, הליכודניקים, האלה שעושים מנגלים, אלה החזיקו את הימין בשלטון. אבל כאילו, חלק מהציבור הזה, פשוט הניסויים הקפויים עם הברברים, היה להם סיוט, והם פשוט רצו לחזור הביתה. אז זה לא הברה שתחזור הביתה. זה הציונות הדתית, הגוון הזה של הציונות הדתית, או אנשים כמו יואל בן נון, זה מה שהם רוצים לחזור הביתה. אתה מכיר אותם יותר טוב ממני, זה פרשנות שמתקבלת על דעתך? תראה, זה נושא מאוד רגיש בציונות הדתית, כן, וקשה, ויש מקומות שאסור לפתוח אותו, אבל... אנחנו סייף ספייס בפודקאסט. ברור שיש מוטיב של ישראל הראשונה בציונות הדתית. זה, כשאני אומר את זה, אז אומרים לי שזה הולך ויורד עם הדור. זאת אומרת, החבר'ה הצעירים כבר פחות שם, ואני מסכים עם זה. אני חושב שהזמן הוא התרופה הכי טובה לדבר הזה, אבל ברור שהגוורדיה הישנה, מבחינה זהותית, עם הפאי, זה דור, הם מעריצים את מפאי, זה דור המקימים, שם הם רוצים להיות, הם כל הזמן אומרים, אנחנו עושים את מה שמפאי, ההתיישבות זה המשך של הציונות המפאיניקית, זה לא רוויזיוניזם, זה לא, אנחנו המפאיניקים האמיתיים היום, מפאי עזבה את ערכיה, ואנחנו המפאיניקים, וסוציולוגית הם שם, זה ברור לחלוטין, זה הולך גם יותר רחוק מזה לפעמים, אבל הסוציולוגיה היא חזקה פה מאוד, אבל מה שאני אומר זה משהו אחר, אינטלקטואלית אין מה לדבר עם האנשים האלה, כי לא משנה מה המקור, אינטלקטואלית הם אטומים לחלוטין, זאת אומרת, יכול יואל בן נון להגיד, זה שביבי קיבל סיגרים, זאת שחיתות מטורפת, וזה שבנט עכשיו משפץ את הבית שלו ב-50 מיליון בלי יותר בנייה, זה בסדר גמור. זה שלטון, זה ממלכתי. הם לא מתבלבלים לרגע, יש פה משהו שאתה לא מצליח לחדור אותו
בשיחות ובדיונים ובפולמוסים, גם הציבורים שהיו לי עם האנשים האלה, אני השתכנתי שזה די מיותר, זאת אומרת, אני לא יודע מאיפה העמדה שלהם מגיעה, אבל היא בלתי ניתנת לערעור, לא על ידי העובדות ולא על ידי טיעונים. זה מרגיש לי... זה מה שמאפיין טערנות, דרך אגב, טערנות באופן כללי, בגלל שזה מבוסס אידיאולוגית. העובדות מסתדרות לפי התיאוריה, לא להפך. אבל זה מרגיש לי לא כמו ביטחון, זה סתם, אתה יודע, זה הבחנה לגמרי אינטואיטיבית, זה מרגיש לי כמו חרדה. הם כאילו בנו איזה מבנה שמכחיש את מה שמפחיד אותם, ואני לא תמיד יודע לתאר מספיק טוב את מה שמפחיד אותם, אבל תמונת העולם הפסימית שיש האומרים, למשל דוקטור רן ברץ, הריאליסטית, לא נוחה להם. וכשנתניהו אומר, אנחנו נצטרך לחיות על חרבנו, והשמאל אומר להם, אתם פשיסטים, יש נוצר איזה דיסוננס, שבו הם לא רוצים את הדבר הזה, הם לא, הם, כאילו, הם רוצים, על זה בנט בונה, כי כשבנט עשה את ההונאה הזאת, יש מהנדסי תודעה, שהתגייסו מיד לטובתו, ושזה, העיתונות יורדת לתהומות, שהם פשוט, אני מקווה שהיא מאבדת את כל הקרדיט שלה, בתהליך הזה, ויש כאלה שיקנו את ההונאה, אבל, אני חושב שהדבר החשוב המונח כעת על שולחננו, שולחננו הדברנים, כאילו לא, זה לא שאנחנו צריכים להחליט פה משהו, זה מה עכשיו יקרה עם שיקלי. וראיתי באחת הקבוצות שאנחנו חברים, שיש כמה חברים שהרעיון של מפלגה ימנית חדשה, ליברלית, חילונית, לצד הליכוד לא נראה להם כל כך. תראה, אני באופן כללי נגד פיצולים בימין, זה לא השקפה חדשה שלי, הייתי רוצה שיהיה משהו כמו מפלגה רפובליקנית ישראלית, שיכולה להכיל הרבה מאוד גוונים של מימין לאומי ועד שמרנות, זה במקום להתפצל להרבה סיעות, זה מחליש את כולם, בסוף זה מחליש הרבה יותר מאשר מחזק, למרות האשליה שנוצרת, שזה יותר ייצוגי, בכלל בטוח שזה אפילו יותר ייצוגי, כי כשאתה באופוזיציה, אתה באופוזיציה, כולם מפסידים את הכל, וכשאתה בקואליציה, אז בסוף, הליכוד הרי תמיד צריך להגיד, נניח לחרדים, אוקיי? צריך להגיד להם, חבר'ה, אני גם צריך ללכת לבחירות, ובבחירות יאיר לפיד תוקף אותי בגללכם, אז אתם צריכים גם לתת לי לנהל מדיניות טובה, אז מה זה משנה אם הם מחוץ למפלגה בתוך המפלגה, מבחינה פוליטית, הם מבינים שהם צריכים גם להתפשר עם הליכוד, זה לא שהחרדים נכנסים לממשלה ומקבלים כל מה שהם רוצים, בכל מקרה הם מתפשרים, אז שיתפשרו כבר מתוך המפלגה, זה יהיה הרבה יותר נוח גם להם, הם יוכלו להשיג הישגים, לא, לדעתי, לא פחות טובים לציבור שלהם. אז זו דעתי העקרונית. עכשיו ספציפית, הרי מה אומרים? יש כמה מנדטים, נניח שניים שלושה אצל שר, ועוד איזה שניים של בנט, שזה המנדטים שמתאים את הטף לטובת גוש הימין, אם נצליח להקים איזושהי מפלגה שתיקח את המנדטים האלה, אז תהיה לנו ממשלה, תהיה קואליציה לפחות של 61 בימין. ואני לא בטוח שאני קונה את הדבר הזה, אני ממש לא בטוח ששניים שלושה המנדטים האלה שעדיין יש לשר בסקרים יתפתו למשהו אחר. אני בהחלט חושב שנניח בנט ושר ישוריינו אצל לפיד ויקבלו לפחות חצי מהמנדטים האלה. ואז מה שעלול לקרות זה שהימין ירוץ שוב מפוצל, והימין שוב יאבד שניים שלושה מנדטים מפלגה שלא תעבור את אחוז החסימה. ואנחנו נגיע בדיוק לאותו מצב שהיינו בארבעה סבבים קודמים. אז מה שהייתי רוצה לראות הרבה יותר מזה, ואני שם לרגע את שאלת שיקלי בצד, שיקלי דרך אגב בחור כל כך לאומי, שהוא יעשה את כל מה שטוב מבחינה לאומית, כן? לא, באמת לפני טובתו האישית, אני אומר את זה לא, גם על סמך ההיכרות קודמת שלי איתו, זה לא אדם שאין לו לאן ללכת, זה לא אדם שאין לו מה לעשות בחיים, ואם הוא יחשוב שהוא פוגע בימין, אז הוא ברגע לא יעשה שום דבר שיפגע בימין. מה שהייתי רוצה לראות זה את הליכוד עובר רפורמה ורוויזיה, ואת הליכוד מתחיל להכניס אנשים שמרחיבים את השורות של המצביעים שלו. אנחנו מפסידים כמה מנדטים שכאילו ימין ממלכתי שהוא לא ממלכתי, אבל אני לא בטוח שאלה ניתנים להצלה. אבל ברור שאנחנו מפסידים כמה מנדטים ימניים כל פעם בגלל הפיצולים, וברור שאנחנו מפסידים מנדטים למשל של יוצאי ברית המועצות לשעבר, שהולכים לכל מיני, לליברמן ואנשים כאלה, זה לא אנשים שבועים, יש שם איזה מנדט שניים חופשיים שאפשר בניהול נכון לקבל. אנחנו צריכים באופן דרמטי להעלות את אחוז ההצבעה בימין, זה לא קשור למפלגה נוספת, זה לא יגרום לאנשים לצאת ליכודניקים, אנשים שהם ליכודניקים, שכשואלים אותם מה הייתם מצביעים, הם אומרים ליכוד, אבל אז הם לא יוצאים לקלפי,
זה לא שאומרים, הייתי מצביע על מישהו אחר ולא יוצאים. אלה ליכודניקים שלא באים לקלפי. צריך לראות איך מוציאים אותם, ואז ננצח. כל הפטנטים האלה של מפלגות לא הוכיח את עצמו, לא מוכיח את עצמו, ואין שום דבר שמחליף את העלייה באחוזי הצבעה למפלגת השלטון. זה הדבר העיקרי, זה מה שצריך לעמוד מול עינינו, וזה המפתח של הבחירות הבאות. אני אגיד לך איזה טיעון עומד מול זה. הטיעון שעומד מול זה, זה ששתי המפלגות האלה, סער ובנט, וזה לא, אתה יודע, קודם כל המילה מפלגות לא נוחה לי פה, זה מין עיר, זה חברות פוליטיות בבעלות פרטית. זה מה שזה, זה בעצם לקרוא איזה מפלגה, זה מעליב את הדמוקרטיה. אז, וזה, זה, זה המקרים הקטנים, המקרה הגדול זה לפיד, הדוצ'ה הקטן, שהוא באמת הוא המשחית הגדול של הפוליטיקה הישראלית, זה באמת, זה דבר, זה, אתה יודע, אני לא קורא לי שאני מסכים עם גדעון לוי הרבה, אבל בעניין הזה הוא כל כך צדק, זה לקחת את העיד הרע של תאוות השררה, עם הנכונות להשחית כל דבר בדרך, ולבנות ממנו קריירה על שקרים, אז הארגונים האלה הם לא בדיוק מפלגות, אבל אם שני הבעלים של שני הארגונים האלה, בנט וסער, היו הולכים עם מה שבאופן עקרוני המצביעים שלהם רצו, שזה ימין, אז היה לנו ימין. אז הייתה לנו קואליציה ימנית. עכשיו השאלה היא, האם החתכה הזאת הולכת, כמו שאתה אומר, לתוך יש עתיד? אני לא מאמין, כי יש עתיד זה יאיר לפיד, ואנשים, המצביעים של יאיר לפיד מצביעים ליאיר לפיד. אז הם יכולים לרוץ ביחד. למשל, אז האם הקולות האלה שהיו פה לשון המוזניים וגנבו אותם ימינה, אם תהיה פה מפלגה שלא תעשה את זה, ואף אחד, כמו שאתה אומר, אף אחד לא חושב ששיקלי יעשה מעשה בנט, כי אם יש לנו דבר שהצלחנו להוכיח זה את זה, אמפירית, אז הדבר הזה הוא שיאפשר בתנאים האלה ממשלה ימנית יציבה. תראה, אני חוזר למספרים. קודם כל, הדברים, המשחקים, אני אגיד את זה ככה. אני לא אוהב את הניסיון להנדס את הפוליטיקה באופן מלאכותי, כי ברוב הפעמים, הוא, לא שהוא לא מועיל, הוא מזיק. גם בנט הוא תוצאה של ניסיון כזה מצד עצמו, כן? זאת אומרת, זה בדיוק סוג הטיעונים האלה של כל מיני חבר'ה, מדעני מדינה שלא לא נזכיר בשמה, יש מנדט חופשי פה, יש מנדט חופשי שם, אנחנו נהנדס מפלגה ונשים את המעמד הזה פה ואת המעמד הזה שם. תשמע, המספרים הגדולים, אני אומר לך בדיוק איפה הם. המספרים הגדולים זה אחוז הצבעה. זה איך להעלות את אחוז ההצבעה לליכוד, שזה מפלגת השלטון, ואיך להוריד את אחוז ההצבעה לכל מפלגות השמאל. החרדים מצביעים באחוזים גבוהים, ציונות דתית מצביעה באחוזים גבוהים להרבה מפלגות מפוזרות וזירה, אבל הבעיה שלנו, הבעיה של המספרים הגדולים, הבעיה של הניצחון בבחירות, זה להגדיל את אחוז ההצבעה לליכוד, ולהוריד את אחוז ההצבעה לשמאל. אם אתה עושה את זה, אתה לא צריך להנדס שום דבר. ומה שאני אומר לך, זאת האסטרטגיה הפוליטית המקובלת בעולם. זה מה שמפלגות עושות, זה מה שיועצים יודעים לפלח, זה מה שהאנשים שמתעסקים בפוליטיקה, אסטרטגיים של מערכות בחירות, יודעים לעשות. אף אחד לא יודע להגיד מה יקרה כשתקים איזה יצירה פוליטית חדשה עם כמה אנשים שליקטת מפה ומשם. זה, אם אתה שם את כל הז'יטונים שלך על זה, זה קזינו. במקום לעשות את מה שאנחנו יודעים לעשות, ושמוכיח את עצמו, אנחנו מתעסקים כל הזמן בהנדסות פוליטיות, גם נתניהו טועה בזה, הוא טועה בזה בצורה קשה, נשריין את ההוא בליכוד כדי שסמוטריץ' ייקח את זה, זה לא עובד לו, הפסדנו ככה 4 פעמים, אנחנו צריכים לחזור לפוליטיקה כמו שעושים בבחירות, יש לבחירות דינמיקה, יש לנו הבנה של דינמיקה של בחירות, וצריך ללכת על זה, ההנדסה הפוליטית פשוט נכשלת פעם אחרי פעם. שוחחתי כאן בפודקאסט הזה עם חיים רמון לא מזמן, הוא אמר, תשמע, אני אגיד לך בדיוק מה יהיה. הילד שקד אין לה שום עתיד, ולכן היא תיקח 2 מהחבר'ה האלה, זה מספיק בשביל לפצל את הסיעה, נתניהו ישריין לה 3 מקומות בליכוד, הממשלה הזאת טיפול, וזה יהיה הפתרון למשבר. אמרתי לו, אני לא אצביע לליכוד אם משרנים את הילד שקד, אמר לי, אתה אומר, אבל כשיהיה בחירות, אתה וכל הליכודניקים, תצביעו, אמרתי לו, 5 מנדטים לדעתי, הלך על הליכוד, אמר לי, שטויות, זה לא מה שקורה בקלפי. ושמע,
שחיים אומר משהו, אני חושב על זה ברצינות אחר כך, כי הוא צדק כל כך הרבה פעמים. אז קודם כל... קודם כל אני מסכים לזאת אפשרות, כי אני חושב שנתניהו הרבה פעמים נופל בדבר הזה, שהוא חושב שזה, שהוא יוכל להנדס את איך נראה הדפוס ההצבעה, בלי קשר לאחוזי ההצבעה, אלא שחסרה מפלגה פה, חסר בן אדם פה, אנחנו נעשה דברים האלה, במקום לעשות את הדבר האמיתי, שזה שיקום הליכוד, הליכוד לא נראה טוב, לא, גם בתור אופוזיציה, לא נראה טוב, לא מספיק לוחמנית, ואין לה, היא לא מציגה מספיק אלטרנטיבה, היא לא מסבירה לבוחרים, מה היא הייתה עושה אחרת, יש סוג, אני אגיד לך יותר מזה, אני אגיד לך ביקורת עוד יותר חריפה, נתניהו בזמן האחרון, הוא נראה יותר כמו נשיא, מאשר כמו יו"ר אופוזיציה, עכשיו הוא הרוויח את זה, הוא הרוויח את זה, שהוא הולך למקומות, לקבל את האהבה מהאנשים וכו', אבל רבק, צריך להפיל את הממשלה, לא לקבל אהבה מהאנשים, אבל אם אתה מדבר על העלאת אחוזי ההצבעה, אז דווקא הדבר שצריך לעשות אותו, מעשה דונלד טראמפ, זה לעשות אספות וללכת לפגוש את האנשים, וללכת, אתה יודע, איפה, בבאר שבע יש אחוזים גבוהים של מצביעי ליכוד, ואחוזים נמוכים של הצבעה, בוא לקחת פעם בשבוע ללכת לבאר שבע, להכניס בלוז של יו"ר אופוזיציה, זה אפשרי, הוא וכמה מבחירי הליכוד האחרים, לעשות אספות בבאר שבע עד... עד, עד שתהיינה בחירות. זאת עבודה של יו"ר אופוזיציה, לא ללכת ברחוב ולקבל אהבה, בטח, ללכת, לתקוף, להוציא כותרות, לעשות כנסים שיש בהם אירועים, שתבוא תקשורת, שתתחיל להדהד, ברור, זה מה שהייתי רוצה לראות, לא רק את נתניהו, הייתי רוצה לראות 80% מהליכוד עושה את זה, נונסטופ, זאת העבודה שלהם עכשיו, ואני לא רואה שזה קורה, אני רואה שהשמאל יוזם אירועים, והליכוד מגיב לאירועים האלה, כמו במקרה של שיקלי, אבל אין... אין עבודה שוטפת של אופוזיציה, הם לא נראים כמו מפלגה רעבה, מפלגה שמנסה להפיל את הממשלה עכשיו, אני יודע שזה יהיה מאוד קשה להפיל את הממשלה הזאת, לא משלה את עצמי, אבל זאת, עכשיו אתם מכינים את התשתית לבחירות, עכשיו אתם מכינים את התשתית לעליית אחוזי ההצבעה, זה המקום, זה הזמן, זה לא בליץ של חודש אחרון, אלא זה עבודה של גיוס מצביעים, גיוס פעילים, הכנה של כל התשתיות, וזה מה שצריך לקרות, אז ככה, אז אני אגיד, אנחנו משחקים את המשחק הלא נכון, הרבה זמן, איך להנדס את המפלגות ככה שאולי ננצח, אנחנו לא צריכים להנדס שום דבר, אנחנו צריכים להנדס את עצמנו, הליכוד צריך לפתוח את עצמו מחדש, צריך לדעתי לשנות את מבנה, את האופן שבו אנשים מדורגים ברשימות, צריך לתת הרבה יותר כוח ליור, צריך להתחרות במפלגות מהונדסות, אני אומר כל הזמן, הייתי עושה שליש יור, שליש מרכז, שליש מתפקדים, ככה הייתי בונה את הרשימה. במקום זה יש מיליון שריונים של מחוזות ומקומות וזה, יש לזה היגיון פנימי, אבל אפשר למצוא גם היגיון שישתמש ברוב היתרונות בלי להפסיד הרבה. בקיצור גדי, מה שאני אומר לך, אני נגד הנדסת פוליטיקה, אני בעד הנוהל הרגיל של אופוזיציה ושל מפלגת שלטון שרץ על הבחירות, שזה לגשת לבחירות הכי טוב מבחינתה, לא להנדס מפלגות אחרות ולהחליש את עצמה, אלא ללכת הכי חזק מבחינתה, ולעשות את הכל, כל הזמן כאופוזיציה, כדי שאחוזי ההצבעה יעלו לך, ואחוזי ההצבעה של היריב שלך ידוקו, את זה יודעים לעשות, להנדס, עם כל הכבוד, תגיד לי אתה שהצליחו. יודעים לעשות, זה אומר בשיטה שעליה דיברנו הרגע, של אספות בחירות, או שיש עוד דברים שיודעים לעשות? יש הרבה מאוד אנשים שמתפרנסים, למצוא את המפתחות האלה, שעושים בדיוק את זה, זה מה שעושים יועצים אסטרטגיים בפוליטיקה, ויועצי בחירות, זה מה שהם יודעים לעשות. אף אחד לא יודע לבנות מפלגות מלאכותיות, זה דבר שהמציאו בישראל, זה לא קורה ככה, זה לא העבודה הפוליטית הרגילה, וזה לא מה שעושות דמוקרטיות, בישראל אנחנו קודם מנסים לנצח את השיטה, לא, לנצח בשיטה. אבל גם כי השיטה גרועה, השיטה גרועה. אבל בסדר, אבל השיטה בסוף מנצחת אותך, אתה צריך, אני מסכים איתך שיש מה לשנות, אבל בשיטה הזאת, אם לליכוד היו 10% הצבעה יותר, לא היינו בכל הברוך הזה. במקום זה אתה משריין את האיש של סמוטריץ' ועושה ומכניס את בן גביר לשם, את כל האנרגיה שלך אתה משקיע בלנסות להנדס את המפלגות הנכונות. לא צריך להנדס, צריך להיראות טוב כשאתה בא לבחירות, לא לעשות בהנדסה, אלא לעשות גיוס המונים בשכנוע. מי אתה רואה בליכוד ככוחות צעירים ומבטיחים? טוב, זאת שאלה... מי הבולטים, כי שאני חושב בקדנציה הזאת עשה קפיצה קדימה, אני עדיין רוצה, הייתי רוצה לשמוע אותו אינטלקטואלית, כן, קצת לבחון אותו אינטלקטואלית, אבל ברור שהוא יותר בפרונט. אתה מוזמן לפרק האחרון של שומר סף ופודקאסט. כן, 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 אני יודע שיש לכם טרם מספיקותי, אבל זה לגמרי ברשימה שלי, אתה יודע, זה בנסיעות בדרך כלל, בוא נודע על האמת,
בנסיעות הארוכות אני שומע את הפודקאסטים. זה, לזה הם נועדו, תשמע, אני גם מאוד התרשמתי מיואב קיש, והסיבה שהגעתי אליו, ואז הגענו לפודקאסט המשותף, היא שניסיתי להתחקות במאמר שכנראה לא התפרסם. נדבר על זה בנפרד. קודם כל אני אמצא לו מקום. על, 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 על מסמך יצחקי. ואיך קרה כל העסק הזה שקברו את הדבר הזה? והתשובה הקצרה, קברו אותו כי יצחקי וחבורתו, ואחרי זה בטח אלשך, הבינו שאם חוקרים את נתניהו אי אפשר לגעת בהם. זה מה שהם הבינו. העיתונות לא תיגע בהם, הפוליטיקאים לא יכולים לגעת בהם, כי אז אומרים, אתם מתערבים בחקירה, ותחת זה התפתחה פשוט המפלצת של מדינת המשטרה הישראלית, שהעיתונות עכשיו מתעלמת ממנה, למרות שאתה יודע, הייתה פרשת פגסוס. פגסוס זה, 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 זה זעתות קטן מתוך מפלצת ענקית. יש שם, אני אבי וייס מנה 7 או 8 תוכנות אחרות, ש-500 איש מפעילים אותם על אזרחי ישראל, בלי שום הסדרה בחוק, בהשראת ובפיקוד אנשים משבק ו-8200, כאילו הקימו פה CIA, מערכת ריגול, שבק, מוסד, שחודרת לתוך ישראל, דבר שהוא ממש מחריד. אז קראתי את הפרוטוקולים, כי יואב קיש הביא את תת-ניצב גיא ניר, כדי להעיד על איך סיכלו את המינוי של גל הירש, ואם אתם רוצים על הדבר הזה, מאזיננו היקרים, יש פרק אחד פה בפודקאסט הזה עם מיכאל דבורין, שמספר את הסיפור הזה, יש 2 פרקים, אבי וייס, 111, מה אמרתי? וייס, אבי וייס. לא, וייס, כן, כן. 111 ו-122, תכף אני אגיד לכם גם את השם של הפרק, עם עורך דין מיכאל דבורין הדגול, ותראו את הפרשה הזאת, אבל אני מעלה את זה כאן, וגם עם יואב דיברתי על זה, ואני מעלה את זה כאן, כי פשוט הקשבתי למה שהוא עשה בוועדות האלה, וקודם כל התפעלתי מאוד מהסבלנות וההגינות, כי יש שם, אתה יודע, זה לא דיונים שמתנהלים בהגינות, יש שם כל מיני, כשאתה שומע את מיקי לוי מגן על המשטרה ומנסה למנוע ועדת חקירה, אתה לא חושב שזה בגלל שהוא רוצה שתתברר האמת, נכון? ויש שם, השמאל החליף את, זה מדהים, כי מי שהיה הכי תוקפני בקריאה לוועדת חקירה, כשרביב דרוקר פרסם את התחקיר המקורי, הייתה מיכל רוזין, שפתאום עכשיו אמרה, רגע, זה לא כזה, פתאום אנחנו רגע, עכשיו יגידו שתיקים תפורים, בסוף יגידו גם שתיקי ראש הממשלה תפור, פתאום אתה מבין, כאילו זה מיד, הכל התהפך, זה, והכל הכל בצדיקות מוחלטת ואף רוטטת. אז התפעלתי גם מזה שיש לו סבלנות, יואב קיש רשמנו, וגם משכלו החריף, אז כן, אחד. לאוחנה, אני זוכר חסד נאורים, אני חושב שאוחנה קפץ מהר מדי קדימה, זה היה בגלל הנסיבות, כן, שר משפטים, בט"פ, לפני שהיה לו באמת ניסיון, זה קצת פגע בו, אבל אני חושב שהפוטנציאל עדיין שם, אני חושב שעדיין הוא יוכל להגיע הרבה יותר רחוק. פגע בו, אבל קידם אותו גם מאוד, כי פתאום, אתה יודע, הוא מבקבנצ'ר נהיה, ומה שהוא עשה שם מדהים, כן. גלית כמובן מאוד בולטת, גלית דיסטל, דיסטל אטבריאן, כן. זה אני חושב אלה הבולטים בקדנציה הזאת, מי עוד, תן לי מי עוד. שלמה קרי, אני הייתי רוצה לראות את עמית הלוי חוזר, אבל שלמה, תשמע, שלמה גם זה בעיניי, אתה יודע, זה דור חדש של אנשים שלא מפחדים, וזה התכונה שצריך, אתה יודע, אמר לי על זה, אמר לי בצלאל סמוטריץ' פעם, שאני מאוד מעריך את, יש לי הרבה הסכמות איתו, אבל אני מאוד מעריך גם את יושרו וגם את נאמנותו האידיאולוגית לערכיו. אמרתי, שמע, אני משרת את המדינה בכנסת. אם אני צריך לשרת את המדינה בכלא, אני אשרת אותה גם בכלא. וצריך אנשים שלפחות מוכנים להגיד לעצמם את הדבר הזה, ושלא, כי לפעמים אתה רואה, מבקרים את המערכת, אבל אז אומרים איזה משהו, כן, אבל זה, בפרקליטות יש כאן, רוב האנשים עושים את עבודתם נאמנה, זה ברור, אני לא, אתה יודע, מה זה רוב האנשים עושים את עבודתם נאמנה? זה יש פה מוסד שבו אתה יושב, והוא עושה שחיתות מטורפת ועסוק בהפיכה. מה זה כל האנשים הישרים הזה, האלה שעושים שם את עבודתם נאמנה? הם לא, אתה יודע, בן אדם ישר שעושה את עבודתו נאמנה, מתפטר מדבר, אומר אני לא... הדברים האלה אני תמיד אומר, הוא גם עושה דברים טובים,
גם רוצח, רוצח המונים, גם רוצח המונים לפעמים עושה דברים טובים, אבל אנחנו בודקים את הדברים הרעים שהוא עושה כדי לשפוט אותו. לא את הדברים הטובים שהוא עושה, הוא פה, הוא בבית משפט, או נרדף על ידי ה-FBI, בגלל הדברים הרעים שהוא עשה. זה מה שאנחנו מסתכלים, כי הוא חרג מהנורמה באופן כזה, שכבר שום דבר לא משנה כמה דברים טובים הוא עושה. על זה אמר הקומיקאי שון לוק, למה אתה אומר עליו שהוא רוצח? כמה מחבריו הטובים ביותר עדיין חיים? בדיוק, אבל עכשיו, אז תראה מה אני, מה אני אומר. יש פליקות חבר'ה טובים, וגם קרי, אני מסכים, עושה עבודה בולטת ויפה. לי כואב על מי שלא נמצאים ברשימה שם. אני, יש הרבה אנשים שהליכוד זו תחנה אינסופית בשבילם, והם שם לנצח, לא יודע כבר, לדעתי הם בעצמם כבר לא עושים שום דבר. אבל אני רוצה לראות שם את שיקלי, אני לא רוצה ששיקלי ילך לשום מקום אחר, הייתי רוצה לראות שם את שיקלי, אני רוצה לראות שם את ארז, ואני רוצה לראות את עמית הלוי. יש הרבה חבר'ה צעירים שהם חזקים, הם כבר, כמו שיקלי, הם כבר עמדו בכל המבחנים, אתה יודע שהם חזקים, ואתה יודע שהאינטרס הלאומי קודם אצלם לאינטרס האישי, ואתה יודע שהם חכמים והם ידעו לעשות דברים טובים. הם צריכים להיות בפנים, אנחנו לא צריכים להסתכל עליהם מבחוץ כל הזמן, שהם מפרשנים לנו את המציאות, זה האנשים שאתה רוצה לראות בפוליטיקה. והליכוד מאוד מאוד קשה מהבחינה הזאת, מאוד קשה לחבר'ה להצליח שם, אפילו עמית, שהוא ליכודניק והוא פוקד. עמית הלוי. זה מאוד מאוד קשה. ובמיוחד שהוא היה חק לזמן קצר, זה עוד יותר קשה, כי אחרי זה כבר שלו, הוא צריך להצליח כחק, לא כמתמודד חדש, יש לזה כל מיני הגנות. ככה שאני רוצה לראות את הליכוד מאוד מתרענן מהבחינה הזאת, יש הרבה אנשים שחונים שם יותר מדי זמן שצריכים לצאת, צריכה לחזור להיות מפלגה הרבה יותר צעירה, הרבה יותר רעבה, ועם הרבה יותר מדיניות, תראו את החלופה, תראו את האלטרנטיבה, תודו בטעויות שזה הם יודעים לעשות, ברור שבעשור האחרון היינו צריכים לעשות הרבה דברים שלא נעשו, ותתנו אלטרנטיבה, תנו למצביעים שלכם תקווה. הרי בסוף אנשים מצביעים או מפחד או מתקווה, וצריך לדעת גם וגם. השמאל מספק לנו יפה מאוד את הפחד. כל מי שרואה מה קורה עכשיו מפחד, עד עמקי נשמתו, ממה שעובר על מדינת ישראל, ב-9-10 חודשים, שבאמת מתפרקת מנכסים, לא של עשור, מתפרקת מנכסים של 7 עשורים. אז הפחד, זה קל, רק צריך להסתכל מה השמאל עושה. אבל את התקווה, אתם צריכים לתת. התקווה לא תבוא מהשמאל, התקווה צריכה לבוא מהליכוד. אני לא מכיר אף מראיין שהיה מדלג על השאלה הזאת עכשיו, אז מה איתך, דוקטור רן ברץ? אני, אין לי את האישיות המתאימה לפוליטיקה, זה בעייתי מאוד. זו תשובה שגם אני נותן. הייתי קרוב מאוד בפנים, אני יודע איך זה, אין לי את האישיות לזה, אני לא מתאים למשחק הזה. בוא תגדיר יותר, מאחר שאנחנו פה בפורום מאוד אינטימי, בוא תסביר את פוגם האישיות הבלתי ניתן לתיקון שאתה חושב שמפריע לך. אני, קשה לי מאוד ליישר קו עם דברים שאני לא מסכים איתם. מה אתה אומר? זו תכונה הכרחית, הכרחית מאוד בפוליטיקה. ואני לא אומר את זה, זאת לא תכונה רעה בפוליטיקה. פוליטיקה צריך לדעת ליישר קו, גם עם דברים שאתה לא מסכים איתם, ולהגן על דברים שאתה לא מאמין בהם. מאוד מאוד קשה לי אישיותית. מה שאני מבין, אני מבין, אני לא יכול להכחיש. היה לי פעם, סתם, אתן לך דוגמה, העלאת שכר מינימום. אני, להבנתי, זה דבר מזיק. זה לא טוב להעלות את שכר המינימום, בטח בתנאים של השוק הישראלי, כשזה קרה, כשכחלון, הרי כחלון דחף לדבר הזה, ואז היה מלחמת קרדיטים כזאת, כן, אם זה מי מעלה את שכר המינימום, שר אוצר, ראש ממשלה, ביחד, ואני כל הזמן אמרתי, אבל זה רע, אין במה להתגאות, להפך, זה עצוב, צריך להגיד, נאלצתי מאילוצים פוליטיים על שכר מינימום, לא להתגאות בזה ששכר המינימום עולה, אז אני מאוד קשה לי עם, עם הדברים האלה, והם דבר הכרחי בפוליטיקה, אין מה לעשות. וגם הליכוד בתור המפלגה שלי, כן, המפלגה שאני מזדהה איתה, זה, אני מאמין במפלגת שלטון גדולה, כמו שאמרתי, אני רוצה שכולם יצביעו לליכוד. הליכוד היא מפלגה שדורשת הרבה עבודת שטח, ובעבודת שטח אני לא מתכוון הרצאות, להרצאות אני מרצה בכיף, אני שמח לפגוש כל קהל. אלא עבודה עם, בעיקר עם הפוקדים הגדולים והמתפקדים החשובים וכו', אתה יודע, בר מצוות וכאלה. מה, כל כך לא בשבילי, אני לא, בשבילי זה זמן מבוטל לחלוטין, אני לא טוב בזה, א', וב', אני מאוד לא נהנה מזה. אז אתה יודע, זה גם קישור בסיסי שנדרש מפוליטיקאים. היכולת הזאת להתחבב מאוד בקלות על אנשים, אין לי את זה, זה לא הפורטה שלי. אז אנחנו לא נשכנע אותך. הפכת את זה לדיון אישי מאוד. תשמע, זה... תדבר על דברים לאומיים, יותר חשוב. זה פורום מאוד אינטימי, אני אפילו רואה שאתה
נבוך כמעט. אז אני... אני לא האובייקט של השיחה. אבל תתפלא, אנחנו מפתחים, כפי שאמרתי בתחילת הפודקאסט, שקראתי את החסויות, אנחנו רוצים לפתח קהילה, וחלק מהקהילה, זה, תראה, זה לא מרכז הליכוד, כן? אני לא גורר אותך עכשיו לבת מצוות של כולם פה, כדי שתהיה בפודקאסט, נכון? אבל קצת תספר על עצמך. בכל אופן, אמרת בתחילת השעה הזאת, שכל העניינים הפנימיים משניים למה שקורה במדיניות החוץ, וענני הסכם הגרעין על האופק. שוחחתי פה עם מייק דורן לא מזמן, שאמרתי, שמע, יכול להיות שזה תקוע. ומאז זה קצת נראה שזה תקוע, השיחות בווינה, מפני שככל שמתארכת המלחמה באוקראינה, וככל שהשיח השמאלי באמריקה מוכרח לצייר את פוטין כסיטרה אחרה, בין השאר כי הוא תמרן את עצמו לזה אחרי 4 שנות Russian collusion והאגדות על טראמפ, אז פוטין זה עכשיו השטן, פוטין עכשיו מתנהג כמו השטן, אז עכשיו קשה להמשיך איתו כמתווך בהסכמי יווינה. כן, פוטין מציל אותנו מהסכם הגרעין, אבל זה ברור לגמרי שברגע שאיכשהו תהיה רגיעה בחזית הרוסית-אוקראינית, אז הסכם הגרעין מיד יחזור לפול ספיד, זאת אומרת, זה לא מעצור אמיתי, זה פשוט עיכוב זמני, וזה עיכוב זמני בגלל ששני הצדדים רוצים להתחתן. כן, פשוט הקומר או התחליף קומר עסוק, אבל שניהם רוצים להתחתן, ולכן הם התחתנו בהקדם האפשרי, יברחו לווגאס, ושם ינסעו, בנישואים אזרחיים. אבל מה שאומרים, מי שטוענים שיכול להיות שהפגיעה היא אנושה ולא רק זמנית, הם אומרים שמה שקורה בדעת הקהל האמריקאית עכשיו הופך את ההסכם לבלתי אפשרי, והשאלה אם דעת הקהל תשתנה אף היא. אני לא חושב, תראה, אני, ביידן ודעת הקהל הרי זה, הם כבר מזמן לא חברים, כן? גם כשהסכם גרעין היה בפול ספיד, ביידן היה מדורדר מאוד בדעת הקהל, הוא, בתת תפקוד, גם בעיקר פה מה ששני הדברים שהטרידו זה הקורונה, והרי בית משפט הפך לו את אחת מתקנות הקורונה, שזה היה גם סתירת לחי בשבילו, וגם המצב הכלכלי, שאינפלציה דוהרת פה, ו... האמריקאים מגיבים לאינפלציה כמו שאנחנו מגיבים לטרור, כן? זאת אומרת, זה הסעיף המרכזי באג'נדה שלהם. אז ככה שאני לא חושב שזה מה שמטריד אותו, הוא קידם את זה גם כשהדעת הקהל הייתה נמוכה, להפך, הרי הם באמת מאמינים שהדבר הזה הוא יהיה הישג במדיניות החוץ שלהם, והם יוכלו לבוא איתו לדעת הקהל ולהגיד, תראו איזה הישג נהדר יש לנו במדיניות החוץ, ככה הם מאמינים, גם אם הם טועים, אני יודע שככה הם חושבים, אז הטעות הזאת היא לדעתי בלתי נמנעת, ומה שקורה אצלנו בזמן הזה, מה היינו צריכים לעשות? מה היינו צריכים לעשות? למדנו, ראינו מה נתניהו עשה, יצא בגלוי נגד ההסכם, והוא גייס את הקואליציה הרחבה ביותר שהוא יכול באזור נגד ההסכם, הקואליציה הזאת פעלה בצורה אפקטיבית, היה למרות מה שחושבים, כשטראמפ בא, לטראמפ היה קל מאוד לגלגל את ההסכם, כי הייתה קואליציה אזורית שלמה שתמכה בו, והוא ידע, שיש תחליף למדיניות, הייתה, לאובמה הייתה מדיניות, ויש לה תחליף, בגלל שהתחליף היה על השולחן, עמדה קואליציה מזרח תיכונית שלמה, ואמרה לו, אנחנו נגד ההסכם איתך, תעשה מה שצריך. שזה מה שהבשיל להסכמי אברהם אחר כך. כן, נכון, ואחרי זה, כשהוא יכל, אז זה גם תורגם להסכמים על השולחן. והקרדיט אתה אומר פה הוא לנתניהו. קרדיט הוא, חלק גדול מהקרדיט הוא לנתניהו, לא בהסכמי אברהם, כמו ביצירה של הקואליציה, שהייתה מנוף אפקטיבי. היום המזרח התיכון מפורר, וגם ישראל בעצם נראית כמשתפת פעולה של הממשל האמריקאי, לא כמישהי, היא אומרת שהיא מתנגדת, אבל כמו שאתה בעצמך אומר, כל המסרים שלה הם מסרים אמריקאים, וזה אף מנהיג ערבי לא משלה את עצמו, שממשלת ישראל לא תעשה את מה שנתניהו עושה. כולם מבינים טוב מאוד שישראל היא לא מדינה עצמאית כבר, היא בת חסות, באמת רפיסות, אני הסתכלתי על אירועי הר הבית, עכשיו אני מרחוק, אולי זה יתרון, אולי זה חיסרון, אבל אני עוקב דרך התקשורת, דרך הציוצים של לפיד בטוויטר, דרך הכיסוי, גם שם וגם פה, ואני רואה את הציוץ של לפיד, אומר, בן גביר מצד הדגלים רוצים לשרוף את ירושלים,
שר החוץ של ישראל, אומר, הם רוצים לשרוף את ירושלים, הם מאשים את היהודים בהבערת ירושלים, זה דבר מטורף. ואז הוא אומר, הוא אומר את זה גם באנגלית, דרך אגב, לא רק בעברית, לא לישראל, הוא אומר את זה בציוצים לעולם. ואז הוא אומר, אנחנו עצרנו את הקיצוניים שלנו, מנענו את מצד דגלים, מנענו מבן גביר להגיע לשער שכם, כאילו הוא לא היה בשער שכם שבועיים לפני זה, וחולל מאומה בה. עכשיו, הזמן של המתונים באסלאם לעצור את הקיצוניים שלהם. וגם בנט מעדד את המסר הזה בכלל. אתה אומר, אני הסתכלתי על הדבר הזה, אמרתי, כמה טעויות בן אדם יכול לעשות במסר אחד קטן. קודם כל, כל סיפור המתונים של האסלאם בישראל, זאת אשליה, הרי זה לחלוטין לא מגובה בשום עובדה, אין שום ציבור מתון גדול שרוצה לעצור את הקיצונים שלו באוכלוסייה הערבית, אפשר לראות את זה בצער רב, אבל זאת המציאות, בסקרי דעת קהל בחברה הערבית, אין הרבה אהדה לישראל, ואין הרבה אהדה לציונות, המצב הפוך לחלוטין, הרוב השקט הערבי, הוא לא שונא את הקיצוני הזה וחושב שהוא מזיק לו, הוא במידה מסוימת מזדהה איתו, אולי טקטית אולי הוא יכול להתווכח איתו, אבל בטח לא ברמה של להתעמת איתו. וזאת האמת, עכשיו כמובן שיש הרבה מאוד ערבים ישראלים שהם לא שם, שהם בהחלט מצירים על כל המצב הזה, ולא מזדהים בכלל עם דגלי חמאס על הר הבית וכו'. אבל לצערי, הם מיעוט. זה לא שיש רוב מתון דומם, וכמה קיצונים שמנצלים את הפסיביות שלו. זה ממש לא המצב. אז קודם כל, לפיד מנתק לחלוטין מההוויה הישראלית הערבית. אני אומר את זה עוד פעם, בצער, אבל האמת יותר חשובה מאשר הרגשות שלנו לגביה. דבר שני, בן גביר, כמו שאתה יודע, לא כוס התה שלי, לא הצבעתי לו אף פעם, אני חושב שהוא באמת יחסית לפוליטיקה הישראלית, הוא באמת נמצא בימין הקיצוני, יש בה איש קיצוניות, עכשיו, יש בו תכונות שאני מחבב, הוא איש פיקח מאוד, אין ספק, הוא, לפעמים הפרובוקציות שלו הן מתוחכמות במידה מסוימת, אבל הוא בהחלט קיצוני, ואני בהחלט לא מזדהה עם רוב הדברים שהוא עושה ואומר, אבל להשוות אותו לפעילי חמאס, זה טירוף מוחלט, זה להשוות אותו לאנשים שהאג'נדה שלהם היא לרצוח יהודים ולמחוק את מדינת ישראל מהמפה. זה לא בן גביר בשום צורה ושום קרבה, זה לא קשור, זה אפילו לא כהניזם, זה לא קשור לשום דבר, זה לא משהו שאפשר לעשות, אתה לא יכול לקחת פעיל ימין קיצוני ולהקביל אותו לטרוריסט, ועוד הרטוריקה הזאת של לשרוף את ירושלים, כן, זה הרטוריקה אלימה. זה דבר שהוא בעיניי הוצאת דיבה, לא רק על בן גביר, אלא על ישראל. הקיצוניים שלנו לא דומים בשום דבר לקיצוניים שלהם, זה לא אותו דבר. זה לא שלא היו בישראל טרוריסטים יהודים שעשו טרור, בוודאי שהיו, וזה לא בן גביר. אתה לא יכול להשוות את בן גביר לאנשים האלה, האנשים האלה בחברה שלנו, מוקעים באופן מוחלט, תופסים אותם, מענישים אותם במלוא חומרת הדין, והציבור כולו כולל בן גביר מגנה אותם, זה פשוט קשקוש מוחלט. דבר נוסף. אבל זה משתלב מאוד בקלות עם ה... תאווה תקשורתית למצוא את האלימות בימין ולצייר את הימין כפרוע ואלים. זאת אומרת, זה לא רק זירת בלינקן ויאיר לפיד שעכשיו מתאמץ לרצות את אדוניו, זה גם בזירה הפנימית כל הוורטרים והברנעיים והסים הקדמוניות והאמנון אברמוביצ'ים ואולפני ההבל והתעמולה, כל אלה הם רק, הרי הם הצליחו להסתיר את העובדה שהיו פה פוגרומים במאי, על ידי זה שהם כולם דיברו רק על הלינץ' בבת ים, וגם אז הם אמרו כל הזמן שאין סימטריה, אין סימטריה, הם התכוונו לזה שהיהודים הם החזקים, אז זה הרבה יותר נורא. אני אומר, זה ברור שצריך לגנות טרור יהודי כשהוא קורה, ואנחנו עושים את זה, אנחנו מטפלים בו באמצעים חוקיים, אבל עכשיו הנקודה השלישית שלי, מי מטפל בו? מי שמטפל בו זה הממשלה. כשהחרדים מתפרעים, לפיד כותב ציוץ לרבנים להרגיע את הציבור שמתפרע, את, אני יודע מה, הציבור החרדי הקיצוני שמתפרע בירושלים, או ששולחים משטרה. אני יודע, החרדלים מפגינים בירושלים, שחושבים שהמשטרה עשתה עוול כשהיא רדפה אחרי סנדק. אז לפיד מצייץ, שאני מבקש ממנהיגי הציבור הרבנים ומנהיגי הציבור הדתי-לאומי שיקראו למתינות, לא, שכם משטרה, זה הרי התפקיד שלך,
בתור ראש ממשלה בפועל ושר החוץ, אנחנו רוצים שתפעל, לא שתצייץ, המתונים המוסלמים, בבקשה תרגיעו את מה שקורה בהר הבית, את הדבר הזה, שאתה עושה, זאת הנקודה הרביעית, לפיד לא מבין את התפקיד שלו, הוא חושב שהוא מצייץ, חושב שהוא דובר. הוא חושב שהוא סלבריטי, זה יותר פשוט מזה. עכשיו, הדבר הבא, הדבר הרביעי, הרי ברור שזאת הפגנת חולשה מטורפת, כשמי שמבינים שהוא המנהיג הבכיר בישראל היום, מי שמנהל את הקואליציה הזאת, שר החוץ, ראש הממשלה החליפי ומה שאתה רוצה, כשזה מה שיש לו לעשות, לשדר קריאת בתחינה, להתחנן למוסלמים מתונים שיעצרו את הקיצונים, תשמע, אין אף שחקן במזרח התיכון, שלא מיד רושם לעצמו בפנקס, ישראל היא קורי עכביש, כמו שנסראללה אמר, אין לה כוח, זה הכל בלוף, היא לא מסוגלת, אנשים, בן אדם שמסוגל לא מתחנן, הוא פועל, בטח במזרח התיכון, למי אתה מתחנן? אתה מתחנן לאנשים שמזדהים עם, עם הקיצוניים, שיצרו את הקיצוניים, יש לך צבא, יש לך משטרה, יש לך מדינה, למה אתה לא מפעיל אותם? התשובה היא לא מפעיל אותם. אני מנחש, אני מנחש שהוא לא יכול בגלל שיש לו קואליציה שמשתקת אותו, אבל אני מניח שמה שבלינקן וחבורתו, המפלגה הדמוקרטית, הממשל הזה, הבינו, זה שהם נותנים תחושת אשליה של גב. הם בזמן שאנחנו רואים מה הם עושים, הם כאילו, מה הם עושים? לנו. אבל מה הם עושים מסביבנו? אתה יודע, החוטים יורים טילים על איחוד האמירויות, וזה בני הברית שלהם. ואמריקאים מוציאים את החוטים מרשימת ארגוני הטרור. הם נוטשים את בעלי בריתם, ובכל זאת הם יודעים ליצור אווירה שאנשים מסוגו של החליפי, הם מרגישים שהם עכשיו מסתובבים בין סדרונות הכוח, אתה יודע, זה, עכשיו זה אנשים החזקים, זה אמריקה, זה כאילו, ואז הוא לא, אני בטוח שהוא לא מבין שהוא מצטער כמו חולשה, אני חושב שהוא מצטער כמו הבוגר. הוא חושב שעכשיו הוא נוקט את הטון של המבוגר האחראי. מסכים ולא מסכים איתך על דבר אחד, כי הבעיה של לפיד הוא לא יכול, לא רק בגלל הקואליציה שלו, ושיש לו את הבאס בקואליציה, ושהם מאיימים בפרישה וכו', אלא גם בגלל שאומרים לו בארצות הברית, אל תחריף את המצב. וזאת הפקודה האמיתית שהוא מציית לה, הרבה יותר מאשר הבאס. דבר האמיתי, זאת אומרת, הוא נעול משני הצדדים, גם מי ששותף איתו בקואליציה, וגם הבוס האמיתי שלו בבית הלבן ובמחלקת המדינה, שביידן בסך הכל מעביר את המסרים שבלינקן מן הסתם כותב לו, אבל אותו דבר. זאת אומרת, הוא לא יכול. עכשיו, הוא לא יכול, אז הוא מתחנן. וכשהוא מתחנן, כולם מבינים שהוא לא יכול. והמעמד הבינלאומי של ישראל הוא בקנטים, בקנטים של הקנטים. ועכשיו הנקודה האחרונה. כשאנחנו הרי מנסים להבין מה ישראל עושה, בהרבה דברים מדיניים חשובים שקורים באזור, הסכם הגרעין מספר אחד. אבל בדרך כלל אנחנו לא יודעים מה הדינמיקה. דווקא פה, בגלל שזה מאומות בירושלים, בהר הבית, בעיר הבירה, במקום קדוש, מה שאתה לא רוצה. הממשלה הזאת חושפת בעצם את המודוס אופרנדיה שהיא עושה כל הזמן, רק בלי שאנחנו יודעים עליו. מה שלפיד עושה, ההתחננויות האלה, זה גם מה שישראל עושה בהסכם הגרעין. הם הולכים, הם מתחננים, עכשיו הם יודעים, כבר הודו שהם לא יכולים לעצור את ההסכם, כבר הם השלימו עם ההסכם, אז הם מתחננים שיעשו להם טובה ויוציאו את משמרות המהפכה מרשימת ארגוני הטרור, כאילו לא ההסכם הזה מכשיר את משטר האייתולות, שזה הבוסים של משמרות המהפכה. אז מה זה משנה אם אתה מכיר או לא מכיר משמרות המהפכה, ברגע שהאייתולות נחשבים לארגון לגיטימי, הולכים לקבל עשרות מיליארדי דולרים, וקארט בלנש להמשיך באג'נדה ההגמונית מזרח תיכונית ואנטי-ישראלית באופן קיצוני, ביותר שיש, אתה יודע, אנשים שומרים בגלוי שהם רוצים להשמיד מדינת ישראל. רן, פה יש שיפור מסוים, זה נכון שזה דבר נלעג ביחס לדבר הגדול, אבל הוצאת משמרות המהפכה מארגוני הטרור תאפשר לזרועות הכלכליות שלה לפעול ביתר חופשיות, ותקל את מצבה הכלכלי של איראן עוד. זה כמובן, זה לא הגיים צ'יינג'ר, אבל זה שהאמריקאים שוקלים לעשות את זה, תראה, זה האמריקאים כלפי לפיד, הם נותנים לו פקודות, אבל האמריקאים מתחננים בפני האייתולות. זה הדבר המטורף פה בעניין הזה. הרי הם רוצים להוציא את משמרות המהפכה מרשימת ארגוני הטרור. אבל מה? האיראנים במשמרות המהפכה, יש להם תוכנית להתנקש במייק פומפאו על אדמת ארצות הברית. ולא רק במייק פומפאו, גם בג'ון בולטון, גם בעוד משהו. האמריקאים האלה הלכו וביקשו
בשקט, ערוצים החשאים, הם אמרו להם, תשמעו, בואו תכריזו שוויתרתם על התוכנית להרוג את, את שר החוץ שלנו לשעבר, כי זה קצת מקשה להוציא אתכם מרשימת עיתונאים, הם אמרו להם, זובי עליכם, לא רוצים להוציא, והם ממשיכים להתחנן, אתה יודע, הממשל הזה, זה פשוט, זה דבר ש... זה לגבי האמריקאים, ברור, אבל אני מסתכל עלינו, אני אומר, נניח שהאמריקאים יעמדו על זה וישאירו אותם ברשימת, הרי זה להשאיר, השינוי סטטוס זה להוציא אותם, נניח שהם יישארו, הרי בנט ולפיד יציגו את זה פה כהישג, למרות שמבחינה אסטרטגית, זה הישג דל, אין לו שום משמעות ביחס לדבר העיקרי, שזה הגרעין, מצידי, בוא נעשה, אני מוכן להוציא את משמעות הברכה מרשימת ארגוני הטרור, כל עוד איראן מבוטרת על פרויקט הגרעין. זה ההסכם שאני הייתי יכול לחיות איתו, כי משמעות המפכה לא מפחידים אותי, הגרעין האיראני כן מפחיד אותי, הם יכולים להזיק לי קצת, הגרעין יזיק לי באופן קיומי. וזאת, אבל תראה, ההתנהגות, עכשיו אני עובר לספקולציה, עד עכשיו אני מאוד ודאי משהו, עכשיו הספקולציה. כשהם מתחננים, הרי הם בכל זאת צריכים להגיד משהו, נכון? אתם חייבים לתת לנו את ההישג הזה, של להשאיר את משמעות המפכה ברשומת ארגוני הטרור. למה? וזאת התיאוריה שלי. אני חושב שמה שהם אומרים לביידן ובלינקן וכל החברים שלהם במחלקת המדינה וכו', מה יקרה אם לא תעשו את זה? אם לא יהיה לנו שום הישג? ביבי יחזור. ביבי. רק לו ביבי הפך מתעמולת בחירות פוליטית לדעת. בישראל, לדעת הפך להיות האג'נדה של המדיניות החוץ שלנו. ואנחנו היום מתחננים, והאיום שלנו, שאם לא תקשיבו להפצרות והתחינות שלנו, זה שביבי עוד יחזור, וזה פשוט, אתה יודע, אתה אומר לעצמך, זה קרה, חשבתי על זה בערך מתי שבנט ניסה להגן על עצמו בעניין המבצר שהוא בונה שם, זה, ומה ההגנה שלו? אני לא ביבי, זה גילה מסערה, אני חושב שזה לא יאיר, זה רק לא ביבי עוד פעם. דרך אגב, נקודה אחרונה, לא ראיתי אותה עולה, אז אני אומר אותה. זאת אומרת שהיא מאוד נקודתית ולא כזאת חשובה. אני מזכיר לך שהרשימה הזאת התחילה עם שלושה דברים, אנחנו בשש. לא, זה כבר לא קשור, את הדברים שלי. הרי השיפוץ של בנט, שנחשף שהוא נעשה בלי יותר בנייה, הוא בבית הפרטי שלו. לכן, לדעתי, אין שום דרך להציג את זה, כאילו אין לו אחריות אישית לדבר הזה. זאת אומרת, נניח, אם היה שיפוץ בבלפור שהיה במסלול בירוקרטי, וכל ראש ממשלה אי פעם היה נהנה מהדבר הזה, אז ראש ממשלה יכול להגיד, לא ידעתי שאין היתר, מה אתם רוצים? זה הבירוקרטיה. בבית הפרטי שלך, אתה אחראי לזה שיהיה היתר. והעבירה הזאת היא עבירה אמיתית, עבירה על חוקי הבנייה. בנט הוא האחראי היחיד פה, זה בבית הפרטי שלו. הוא לא יכול להרשות שבבית הפרטי שלו יעשו דברים... אם אני אבוא ויבנה דבר לא חוקי אצלך בבית, אתה חושב שאתה פטור? זה הבית שלך, אתה אחראי, ולכן יש לבנט פה חבות אישית, ולכן חייבת להיפתח חקירה, חקירה אמיתית, על לא העבירה תיפתח. אמיתית. לא תיפתח. לא תיפתח, אני לא ראיתי שמישהו אומר את זה בכלל. אומרים את זה צייצנים. כן, אבל... אני לא... אתה פשוט, תראה, העבירו את חוק החשמל, בנט אמר לעצמו, אנחנו מרשים בנייה בלתי חוקית בכל המגזר הערבי, למה שאני לא ענה? הנה, אפילו אולי ההתיישבות היהודית, תקבל חשמל עוד מעט, אז כאילו, מה, למה לא אני? אני הרי מהציונות הדתית. רן, זמננו תם, אבל בכל זאת אני רוצה מילה ממך על ביקור ביידן, שעליו הודיע ביידן, החד צדדית, אני בא. זה לא שהוא שאל מישהו. ביוני, מה המניע, מה המטרה, מה יקרה? לדעתי... קודם כל, תמיד בביקורים האלה יש דברים שאנחנו יודעים רק בדיעבד, דברים אזוריים. החשש הגדול זה שזה כמו ביקור אובמה קצת, זה ביקור ריכוך, ניסיון לרכך את דעת הקהל הישראלית לקראת ההסכמים הנוראים שרוצים לחתום פה, ומדיניות שהיא אנטי-ישראלית באופיה. אבל אני חושב שיותר מזה במקרה הזה, זה שוב, זה רק לא ביבי, כן? הם מבינים שבנט במצוקה גדולה, ולפיד חושש, בגלל המצוקה של בנט, לפיד חושש על הקדנציה שלו, ואז אמרו לביידן, תראה, רוב הנשיאים עושים את זה, הם מגיעים לפה לאיזה ביקור, בוא תן לנו חיבוק שתיים, איזה פוטו-אופ נחמד, לא תצטרך להגיע לבית של בנט ברעננה, נארח אותך בקינג דיוויד או משהו, וזה, וביידן גם ככה, זה לא נראה שהוא כל כך מודע למעשיו, חלק מהזמן, לפעמים כן, לפעמים פחות, הוא בצרות גדולות משל עצמו, אז הם כולם באסטרטגיית חיבוקים, מה שיש פה מבחינת התקדמות בלוז, אני לא רואה פה משהו מיוחד, בגלל שהמשבר, כל עוד אמרנו, יש כל עוד
רוסיה ואוקראינה במשבר, אז שום דבר לא מתקדם. דרך אגב, האמריקאים סימנו שהם די מוכנים לוותר על הסנקציות לרוסיה. על זה די התגברו ממה שהבנתי, היה כבר איזה אופרציה שהרוסים יכלו לחיות איתה, אז לא ברור מה מעכב, אבל בכל מקרה לביידן זה ירה מאוד תוך כדי שהמלחמה נמשכת לחתום על דבר כזה, אז למרות שגם רוסיה תרוויח וגם איראן תרוויח, אנחנו נחכה. אז לגבי יוני, אני חושב שזה פוטו, קריאות מצוקה, קריאות מצוקה קשות של המאחדים והמרפאים. אני אוסיף לזה, זה חלק משלים של התמונה בעיניי, שזה טוב, הפוטו-אופ הזה טוב גם לממשל האמריקאי בדעת הקהל שלו, כחלק מזה שהוא יכול להגיד, הנה תראו, הישראלים לא מתנגדים. זה, ככה הממשל הזה מנטרל את ההתנגדות בתוך הקונגרס להסכם הגרעין. הוא אומר, הנה הישראלים איתנו, אם הישראלים לא דואגים, למה שאתם תדאגו? לא, זה ברור שזה משרת אותם, אבל אני אומר, זה מדאיג, כי זה אומר שההסכם מתקרב. מצד שני, אנחנו לא יודעים על משהו במסע ומתן שמתקדם בגלל הסכסוך האוקראיני-רוסי, המלחמה. אז ככה שיכול להיות שיש איזה הערכה. תראה, הרי הם ידעו לזהות יפה שהמלחמה תפרוץ, והרבה יותר טוב ממערכת הביטחון בישראל. האמריקאים אמרו שהרוסים התקפו שבועיים לפני בביטחון מלא, בזמן שאצלנו פקפקו בזה, והם צדקו. אני דווקא הזדהיתי עם הערכה של המערכת הישראלית, והאמריקאים פשוט בנוקאוט. בעניין הזה, הם הבינו הרבה יותר טוב מה פוטין עושה, בכלים שלהם, אז יכול להיות שהם מעריכים עכשיו, שעד עוד חודשיים או כמה שזה, כבר עניינים יירגעו, ויהיה אפשר לחזור לקדם לסכם גרעין. מפחיד, תקשיב, זה כל כך מפחיד, באמת, אתה רואה, ישראל היום אין לה שום מעמד בינלאומי, היא נחשבת, היא פשוט מוקה, היא מצייתת לכל מה שאומרים לה, היא תשדר, לפיד ובנט יחבקו את ביידן, ואת כל מי שבא לפה, והם יצייצו איזה ציוץ בעברית שהם כמובן מתנגדים להסכם הגרעין, אבל זה ברור שאין לזה שום משמעות, לעומת הפוטו-אופים שהם נותנים, והעובדה שהם לא נלחמים, אתה יודע, אתה יכול להגיד שאתה מתנגד, אבל זה עניין קיומי, אתה לא יכול להסתפק בדיבורים, אתה חייב להילחם, אתה נלחם על החיים שלך, זה לא עניין לשכנוע או הבעת אי-סביות רצון, בתקופת נתניהו לא היה ספק שישראל מתנגדת להסכם הגרעין, אף אחד לא היה יכול לפרש את זה אחרת. אוקיי, ואף אחד לא קיבל פוטו-אופ שעזר לקדם את הסכם הגרעין. אז אנחנו נמצא ממש גרוע, והסכם הגרעין זה רק תחום אחד, אנחנו הולכים מדחי לדחי, אני לא רואה את הממשלה הזאת נופלת כל כך מהר, אבל אני מאוד מקווה שזה יקרה, זה צורך קיומי להצליח, ולהצליח בבחירות, ואני חוזר לנקודת התחלה, בזכות זה שהליכוד מקבל 45 מנדטים, ולא בזכות זה שפיצלנו את הימין עם עוד שתי מפלגות, דמה, שאמורות לגנוב מנדטים מבוחרים שלא מבינים בדיוק מה הם עושים. אנחנו צריכים לחשוב אחרת. רן ברץ, תודה רבה לך על השיחה הזאת, ואני מקווה שנתראה כאן שוב ובקרוב, וגם במולדת, בהזדמנות קרובה. אמן. תודה. תודה רבה, גדי. להתראות. פרק 129 של שומר סף הוגש לכם בחסות יוסף חיים, קבלן בנייה ושיפוצים. אפשר לראות את העבודות המדהימות שלו באתר perfecthome.co.il, perfecthome מילה אחת, .co.il, מבילות יוקרה ועד לדירות קטנות. אפשר גם ליצור איתו קשר בטלפון באופן ישיר במספר 054-694-2224, 054-694-2224. לחסויות אתם מוזמנים לפנות אלינו באימייל שומר סף 2022@gmail.com.